משגע אותי, משגע אותי, אני לא יכולה יותר. אתה משגע, אז תרד ממני ודי. מצלצל אליי ומטריד אותי בטלפון. אני לא אוהבת אותך ודי, אתה ממש כמו עצם בגרון. כמה פעמים אפשר לומר שתעזוב אותי במנוחה, וחוץ מזה יש לי חבר אחר, ואוי לך אם הוא יתפוס אותך. אתה משגע אותי, משגע אותי, אני לא יכולה יותר. אתה משגע, אז תרד ממני משגע אותי, משגע אותי, אני לא יכולה יותר. מתי תשתכנע ותרד ממני ודי. אתמול בחור אחד הזמין אותי לצאת איתו לסיבוב בתל אביב, אבל אתה הוצאת את האוויר מהצמיגים באוטו של אביב. סוברו חדשה יד ראשונה, נהיה לו אביטות בכל הגוף, ואם לא הייתי אומרת לו, היה שובר לך את הפרצוף. אתה משגע אותי, משגע אותי, אני לא יכולה יותר. אתה משגע אותי, אז תרד ממני ודי. אתה משגע אותי, משגע אותי, אני לא יכולה יותר. מתי תשתכנע ותרד ממני ודי. היית כזה נחמד, הייתה לך הילה מעל הראש, ואם חשבתי אז שאתה מלאך, זה לא אומר שהיום אתה קדוש. כמה בעיות תעשה לי עוד, ועד מתי תמשיך להתנצל? אולי תלך לרופא מומחה, הוא יעזור לך להיגמל.